אנחנו צריכים ללמוד מהטעות שעשינו ערב השבעה באוקטובר, כי אנחנו עושים אותה כל פעם מחדש, והדמוקרטיות עושות אותה כל פעם מחדש. עם גישה שאומרת, אם אתה לא מפחד ממני, אני צריך לפחד ממך. לא, כשהברברים מתקיפים, הטובים צריכים לשבור אותם, להשפיל אותם, לדרוך עליהם, ואז אפשר לדבר איתם. אז איך אתה יודע שאתה לא בצד של הרעים? אין לי סיפוק מלגרום סבל לאנשים. תשובה מעולה. והחינוך הפלסטיני רקוב מיסודו. כל בן אדם שלא רואה רקב גמור ומוחלט בחינוך הפלסטיני, הוא או בור או משקר לעצמו או משקר לי. אין אופציה אחרת. חרדי הוא יותר יהודי ממני? למה? את זה, את המדינה הזאת, אנחנו בנינו. אבל למה פה? בגלל שזאת ארץ ישראל. המורשת הזאת חשובה לי הרבה יותר מאשר לחרדים. זה טוב, זה בסדר גמור, תרגיש בנו. אכפת לי שירו שאני לוקח סדרות. מפריע לרצף הקשבה של המאזין. אוקיי. אני לא יודע, אולי יש לו זמן לעשות פיפי. אולי. אבל צריך לעשות את זה מהר. בדיוק. אני רק לא יודע אם למישהו יהיה סבלנות לשמוע את זה עם הכל. זה קול מעצבן. בוא נגלה. מה? בוא נגלה, נראה מה... זה קול לא מעצבן. אני מאמין שנהיה בסדר. האורח שלי היום הוא דוקטור דן שפטן. דן הוא ראש התוכנית הבינלאומית לביטחון לאומי באוניברסיטת חיפה, הוא מרצה בכיר בתוכנית לביטחון באוניברסיטת תל אביב, והוא אחד המוחות המבריקים ביותר בישראל בענייני יחסים בינלאומיים ומאזן הכוחות במזרח התיכון. כבוד גדול, דוקטור, מה שלומך? כל טוב. חוץ מהגרון הצרוד, כן. אני מתנצל מראש, אבל זה מה יש. כן, קיבלנו אותך גם צרוד, גם בערב, וזה יהיה אווירה כזאת. אוקיי, בכל אופן, אני אשמח להיכנס לתוך העניינים כבר מההתחלה ולשאול, איך אתה הגבת למתקפת החמאס בשביעי לעשירי? לא בהפתעה עקרונית, בהפתעה זמנית, אני לא הנחתי שזה יצא דווקא בשבת הזאת, אבל אני כבר שנים אומר שאין מנוס מעימות מלא עם חמאס, ועוד יותר חשוב, אין שום סיכוי שאנחנו נגיע עם העם הפלסטיני בעתיד הנראה לעין לפשרה היסטורית. זה הדבר החשוב ביותר. נכון. זאת אומרת, יש לנו עם פגום במובן הזה שכקולקטיב לאומי יש לו התמכרות למה שהוא רואה כצדק היסטורי. בצדק ההיסטורי הזה אין מדינת ישראל, אין יהודים. והוא שולט על כל הארץ. ולמרות סבל של 100 שנים, ולמרות הכישלונות החוזרים והנשנים שלו, הוא התמכר לזה. עכשיו, כדי שלא תהיה הבנה, האם העם הפלסטיני או התנועה הלאומית הפלסטינית יכולה להשתנות? בהחלט כן. מדובר בתרבות פוליטית. זה לא דבר שאנשים נולדים איתו, זה הדבר שאנשים מחנכים את הילדים שלהם לקראתו. וכבר 100 שנים ככה מחנכים את הילדים הפלסטינים, וכל סוכני הסוציאליזציה שהם נמצאים איתם, מוסרים להם אותו מסר. אגב, כולל הערבים אזרחי ישראל, שמדינת ישראל היא באופן עקרוני, מהותי, בלתי לגיטימית כמדינה יהודית, שצריך לבנות את העתיד הלאומי הפלסטיני, אך ורק על חורבנה של התנועה הלאומית של היהודים, שלא רק ישראל נולדה בחטא אימפריאליסטי, היא גם מתקיימת כחטא קולוניאליסטי. כלומר, זה לא איזה מצב של, אוקיי, הגענו עכשיו למצב, מה עושים עם זה? אלא עד שלא נעקור את זה מן השורש, אין לנו תקומה לאומית, והדרך היחידה לעקור את זה מהשורש, זה להרוג יהודים. ודמות המופת היחידה של העם הפלסטיני הוא הטרוריסט. משלמים לו, מכבדים אותו, על שמו נקראים בתי ספר. אפילו ערבים אזרחי ישראל שולחים את הילדים שלהם לקייטנות, שבהם דמות המופת
היא נער בן 13 שלקח סכין והלך עם בן דודו לרצוח יהודים. ושנים שואלים אותי אנשים כאיזו שאלה רטורית שהתשובה שלה מובנת מאליה, אתה רוצה להגיד לנו שהם קמים בבוקר כדי להרוג יהודים? והתשובה שלי היא כן. עכשיו, האם זה כל אחד מהם? לא. אבל רק כאשר מישהו עושה את זה, הוא הגיבור. רגע, עולה עכשיו בטח לכולם, האם אתה עושה הבדל בין חמאס וההנהגה לבין הפלסטינאים עצמם? העם הפלסטיני הוא הפגום כתנועה לאומית. זה לא רק חמאס, חמאס אומרת את זה יותר בגלוי, היא אומרת נערוג כל יהודי, היא לא מעמידה פנים, היא משתמשת בפרוטוקולים של זקני ציון, אבל מבחינת הסנטימנט, שים לב, בגדה המערבית היום, יש יותר תמיכה במה שחמאס עשה בשבעה באוקטובר, מאשר ברצועת עזה. ומדובר ב-75-80-90% לפי המשאלים השונים, אבל מדובר ברוב מסיבי. ולולי הערבים אזרחי ישראל היו כרגע מפחדים מהאווירה בדעת הקהל הישראלית, היית רואה אותם תומכים באותו דבר, משום שהסנטימנט הבסיסי, אם אתה רוצה להיות פלסטיני, מוקד הזהות הפלסטינית היא שנאת ישראל, אין להם מוקד אחר. בכל הגוף הלאומי שלהם, אין עצם קונסטרוקטיבית אחת. בניית אומה לא מעניין אותם. הם הופכים, קח לך דוגמה פיזית. אין דבר שלא הופכים אותו לנשק. היית מעלה על דעתך שיהפכו האפיפונים לנשק, מחברים להם פצצות עבירה. קונדומים הם נשק, ממלאים אותם בהליום, קוראים לזה בלונים, וזה לוקח עם הרוח כדי לשרוף את הארץ, כדי לשרוף את היהודים. אגב, עניין השריפה הוא לא מקרה. שריפת גופות זה לא מקרה. מדובר כאן בתנועה לאומית שמוקדה מהותה במובן של תרבות פוליטית הוא זה. עכשיו שוב, תרבות פוליטית יכולה להשתנות, אבל לא חייבת להשתנות. וגם כשהיא משתנה, היא יכולה להשתנות גם לטובה, אבל היא לא חייבת להשתנות דווקא לטובה. ראה, במדינה מוסלמית לידינו, טורקיה, היו במאה האחרונה שתי מהפכות תרבותיות, בימי אטאטורק לפני 100 שנים, והברברי הנוכחי, ארדואן, לפני 2 שנים. אחת הייתה חיובית במהותה, אטאטורק, השנייה שלילית. כלומר, ההנחה שדברים חייבים להשתנות לטובה, היא הנחה מופרכת, שאני מבין שאנשים צריכים לספר לעצמם מעשייה כדי לעודד את עצמם. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל ההיסטוריה הציונית, הציפיות האלה לא התממשו. כן, נראה לי שגם כל ההיסטוריה האנושית מעידה. אתה שמעתי אותך אומר את זה כמה פעמים. לא, אני רוצה לומר, גם בהיסטוריה האנושית וגם באזור, יש גם שינויים חיוביים. תראה, לחשוב לפני כמה מאות שנים, שאירופה תהפוך מבית מטבחיים ליבשת של שלום וסגסוג וחירות. אנשים היו אומרים לך, אפילו במלחמת 30 השנה, היו אומרים לך, אתה הזוי, כן. התפתח משהו באירופה. מאז הרנסנס, היו בו נסיגות דרמטיות. אנחנו זוכרים כמובן לדיראון את המקרה הנאצי, אבל המגמה הכללית באירופה היא לקראת חיים יותר טובים ממה שהיה בעבר. גם במזרח התיכון. אני חוזר עכשיו, אתמול, מאיחוד האמירויות, והייתי שם 5 פעמים לאחרונה, ואתה רואה ניסיון רציני ומרשים להנחיל לציבור סובלנות. ואני לא בטוח שזה יצליח, אבל אני רואה ניסיון רציני, שיטתי, אני רואה הצלחות בעניין הזה, אני מקווה שזה יעמוד במבחן הזמן והלחצים העיקריים,
אבל יש גם מגמות חיוביות. מעמד של ישראל במזרח התיכון מצוין, מעולה, משובח. תהיה עכשיו אולי נסיגה קטנה, כי הערבים צריכים להגיד לטובת הפלסטינים דברים שבאמת לא משקפים את העמדות שלהם. בעולם הערבי רוצים שאנחנו נכריע את חמאס, נדרוך עליו ונשפיל אותו. כן? בוודאי, משום שמה שמאיים עליהם זה האחים המוסלמים. זה מאיים על מצרים, זה מאיים על ירדן, על מרוקו, על סעודיה, על איחוד האמירויות. הם לא רוצים שהחמאס יצליחו להיות גם ברברי, באופן שדעת הקהל הערבי תומך בו, וגם מצליח, כי אחרת יגידו, למה לא אחים מוסלמים במצרים? למה לא אחים מוסלמים בירדן? יש לי, אוקיי, עולה לי שתי שאלות מהדברים שאתה אומר, שהן חשובות מאוד. אחד, זה שמעתי שאתה אומר שגם הנינים שלנו יילחמו בחמאס, וחשוב להפנים את זה כאילו, וזה קצת, אם אנחנו רואים שינוי לחיוב בהיסטוריה האנושית... לא אצל הפלסטינים. לא אצל פלסטינים. לא. אצל הפלסטינים רק שינוי לרע. אם אתה, קודם כל, ההזיה של אוסלו, כאילו שהיה שם שינוי, הם למדו לדקלם מילים שמעולם לא הייתה להם שום כוונה לקיים את זה. עכשיו, האם היה פלסטיני שאולי כן התכוון? יכול להיות, בטח לא ערפאת, בטח לא המנהיגות. אם אתה שומע את הנאום האחרון, אם אני לא טועה, של אבו מאזן בספטמבר, נאום פרימיטיבי, נחות, שולל את קיומו של עם יהודי, אומר שהיטלר התנגד ליהודים מסיבות מובנות, כל מיני, באמת נחות פרימיטיבי, אין עם מי לדבר, והוא המתון. כן, הוא כאילו נחשב המתון. נכון שהוא מבין שלא כדאי לעשות מערכת טרור כוללת, כמו באינטיפאדה השנייה, והוא גם התנגד. אבל הוא לא יכול אלא, אם הוא רוצה לייצג את העם הפגום הזה, הוא לא יכול אלא לממן את הטרוריסטים בתור עדיפות ראשונה של העם שלו. כי זה באמת הרצון של העם. זה הם הולכים לבית ספר על שם טרוריסט, עם תמונות בצילו של טרוריסט. הדבר שגורם להם סיפוק, זה אם מצליחים להרוג יהודי. תסתכל עכשיו. כן, לא כן? זה. הרי עם לא פגום, היה אומר, אלה ברברים, תת אדם, לא מייצג אותנו. כן. מה אומר הרוב המכריע של הציבור הישראלי על ברוך גולדשטיין? הוא אומר, תועבה, תינופת אנושית, לא מייצג אותנו. הרבה גם לנו, לא, הרבה גם לא. לא הרבה, לא הרבה, אחוז זעום, זעום. הדבר המטומטם ביותר שאפשר להגיד, יש קיצוניים אצלנו ואצלם. לא, לא, זה לא אותו דבר בכלל. לא, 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 לא. אבל יש הרבה שמקשיבים פה. לא, לא. ברוך גולדשטיין הוא לא... ברוך גולדשטיין מקובל על מיעוט זניח מטורלל של העם היהודי. זניח ומטורלל. מה שקרה עכשיו שם, מקובל. בין 75% ל-90% תבחר לך את המשאל או את השאלה הספציפית. אבל ברוך גולדשטיין זה לא מסקנה לקחת מתוך הדברים שאתה אומר, הם כולם פגומים מטבעם, אז כאילו, למה לא... בכל עם יש אנשים טובים ואנשים רעים. אוקיי. אבל השאלה היא, מהו הזרם המרכזי? מה מכתיב את ההתנהגות של הקולקטיב? כן? אני בטוח שבקרב הגרמנים היו אנשים מצוינים, אני מכיר... כמה מהם, לא אישית, אבל במלחמת העולם השנייה. ועדיין צריך היה לשרוף את ברלין, וטוב ששרפו את ברלין, וחבל שלא נהרגו יותר. אסור לעוות את המציאות על ידי הבלבול בין מיעוט זניח לבין הליבה. לבין הזרם המרכזי של החברה. אתה אומר שם כמה דברים שחשובים שאני רוצה להבין אם זה נכון. אחד, אתה אומר ההנהגה מייצגת את העם, זה לא, אין פה שום הבדל. זה א', רגע, וב', נגעת באיחוד אמירויות, ממש מעניין אותי גם, שמעתי אותך אומר לא מעט פעמים שיש הבדל בין האסלאם של אינדונזיה לאסלאם של אפגניסטן. זאת אומרת שהבעיה היא לא בדת עצמה הרדיקלית? לא. תראה, הרי גם מהיהדות אפשר לעשות מה שעשה ממנה הרב כהנא. כן. כן? ואנחנו מכירים בהתנהגות את יהושע באי ואת ישעיהו הנביא, אוקיי?
בכל דת אתה יכול למצוא דברים כאלה או כאלה. שים לב, שני אנשים שעשו שלום עם ישראל, אחד רצה ולא הצליח, המלך עבדאללה הראשון בירדן, והשני סאדאת, היו אנשים מאוד דתיים. ובכל זאת, עשו שלום עם ישראל. דת זה לא איזה מכלול שברגע שאתה פותח את הקוראן, יוצאת ממנו איזה קרן שהופכת אותך לברברי. מה שהופך אותך לברברי, זה אם אתה מחנך את הילדים שלך להיות ברברי. אז מה גורם? כי חינכו אותך להיות ברברי. אני מבין, אז מה גורם לסטודנט לרפואה באוקספורד, לנטוש את הלימודים שנה שלישית ולהצטרף לתנועה האסלאמית, לדעש בזמנו ולרצוח אנשים? כי אני חושב שהקטע הוא שרעיונות הם מאוד מדבקים. יש כן, סכנה ברעיונות. כן, אבל מדבקים באיזה הקשר. תראה. כמו הנאצים, נתת אותם לדוגמה. רגע. אותו סטודנט, איך הוא הגיע בכלל לאוקספורד? הוא לא יכול היה לחיות במדינה שלו. למה? כי התרבות הפוליטית במדינה שלו הרסה את המדינה שלו. למה הערבים נכשלים כמעט בכל מקום? יש חריגים, דיברתי על איחוד האמירויות, סעודיה עכשיו הולכת בכיוון הנכון, בחריין, יש דברים מאוד מרשימים בעולם הערבי, אבל הליבה של העולם הערבי במאה השנים האחרונות, כן, מדינות כישלון נכשלות, כן. מונומנטלי. הכישלון הזה הוא כישלון של תרבות. כן. התירוצים שזה הקולוניאליזם והאימפריאליזם והגלובליזציה והכיבוש והציונות, זה בלבול לא. מוח, איך אני יודע? תראה את הודו, שהיה לו קולוניאליזם מאות שנים, ושלטון זר מאות שנים, וכאן היה להם 30 שנה, אבל זה התירוץ, כדי להגיד, זה מהקולוניאליזם, 70 שנה יותר מאוחר, כן? שלא יבלבלו לי את המוח, זה תירוצים אינפנטיליים, של אנשים שיש להם אידיאולוגיה חולנית, והם מחפשים תמיד את הדבר, שלא ייגע בעם, העם הוא טהור. כן. לא. חברות, ושוב, זה לא חל על כל פלסטיני, זה לא חל על כל ערבי, אבל השאלה היא איפה הזרם המרכזי, ומהי התרבות הפוליטית, ומה מכתיב את ההתנהגות של הקולקטיב. אלה הן השאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. אני מבין, אז הגענו לפה מתוך השאלה, איך הגבת למתקפת החמאס, אמרת שלא הופתעת. לא, אני לא הופתעתי, מהברבריות שלהם, כי אני מכיר אותם. לא הופתעתי מזה שהציבור הרחב, יש לו סיפוק חולני מתוך הברבריות. זאת אומרת, הציבור כן. הפלסטיני הרחב. אבל מה שנתן לזה לקרות מהצד שלנו, זה המחשבה הזאת אולי, שאנחנו... זה המחשבה שאנחנו... כן, יש להם אידיאולוגיה. אבל זה עם. אבל... העם רוצה לחיות חיים טובים. האידיאולוגיה זה במסגדים, זה במנהיגויות הפוליטיות. העם רוצה לחיות. אז תרחיב את מרחב הדייג, לא יהיה טרור. תן להם כסף, דלק. כסף ונפט ומים, ותעזור להם בייצוא, ותיתן ל-18,000 מהם לבוא לתוך מדינת ישראל, ונשים טובות מעוטף עזה שנרצחו, ייקחו אותם ממחסום ארז לבית חולים, כדי לקבל טיפול בסרטן, כי אין ברצועת עזה. אנחנו נראה להם איזה אנשים טובים אנחנו, ואנחנו נעזור להם, ואנחנו נקל על המצוקה שלהם, ואנחנו ניתן להם אופק, ואז למה שהם ירצו לרצוח אותנו? דרך אגב, למה שפוטין יתקיף את אוקראינה? הרי גרמניה תלויה לחלוטין בגז ובאנרגיה רוסית. הוא תלוי לחלוטין בכסף שבא מאירופה תמורת. יש לנו interdependence, תלות הדדית. אין שום איום כי נאטו פחות או יותר התפרקה. כן. כן, זאת אומרת, כן, היה המוסדות של נאטו, רק לא היה בשר מאחורי השלט הזה. ואין עליו איום, ואין, לגרמניה אין צבא, למדינה הכי חשובה באירופה, אין בעצם צבא מתפקד, אז למה לא לפרוש לאוקראינה? כן? כי הוא ברברי, כי הוא לא דומה לנו, כי הוא בא מיקום אחר. כן? זה לא וריאנט עליי, עליך ועליי. לא? שהוא כמוך
רק הוא מדבר רוסית. לא, לא. ולא במקרה, אחרי שברית המועצות קרסה, בצ'כיה יש דמוקרטיה ליברלית, ובבלרוס יש ג'ורה. לא במקרה. לא במקרה. זה עניין של תרבות. אנחנו מפחדים לדבר על תרבות. לא, אז איך אתה מסביר את דרום וצפון קוריאה, לדוגמה? זה לא בדיוק דוגמה הפוכה? בדרום קוריאה התפתחה דמוקרטיה מרשימה, במצב מאוד מאוד קשה. אבל זה משפחות שחולקו, זה כאילו אחד יושב פה, אחד יושב פה. נכון. ככה שהתרבות... אבל אחד מהם נמצא תחת המגף של שלטון, שגם דורס אותו, וגם מחנך את הילדים שלו ככה, כן? זאת אומרת, שוב, זה עניין של תרבות, זה לא עניין גנטי כמובן, אתה צריך להיות אידיוט, כדי לחשוב שאתה נולד בצורה כזאת, ושזה לא יכול להישמע. זה מה שאנשים חושבים הרבה פעמים על הפלסטינאים ועל ערבי ישראל. לא, אני חושב שזה טעות, כן? שים לב מה קרה אצל עמים שרצו להשתנות. יש לי, אני רוצה להציג בפניך עם כזה, שכנראה אף פעם לא שמעת עליו, העם היהודי. הרי מה זאת הציונות? זה שינוי דרמטי, עמוק, גם לפי דעתי הכי מוצלח, בתולדות העת החדשה, בתרבות הפוליטית. מה אומרת הציונות? התרבות שלנו הגיעה למבוי סתום. הגולה הגיעה למבוי סתום. אנחנו לא נחכה למשיח. אנחנו נחזור לחיים לאומיים, מהפכה דרמטית, אין מהפכה יותר עמוקה מהציונות, אני גם לא מכיר מהפכה יותר מוצלחת מהציונות. מה זה? זה שינוי. אנשים רצו שינוי. בסינגפור, אנשים רצו שינוי. כן. גם הם היו תחת שלטון קולוניאלי. אבל הם שאלו מה אני יכול לעשות בשביל עתיד ילדיי, ולא כמו שהפלסטינאים ששואלים, איך אני יכול להרוג את הילדים של היהודים? אז כל מה שאתה אומר פה הוא בעצם למעשה לזכות הטענה של הפלסטינאים לא רוצים שינוי כזה, נכון. אבל העלית פה הרבה נושאים שממש מעניין אותי לשמוע גם עליהם, צריך לחשוב איך אנחנו ניגשים לזה, אז כי העניין של הציונות כמהפכה הכי מוצלחת בהיסטוריה, ממש מעניין אותי לשמוע עוד על מה אתה חושב, מה העדויות שלך לזה, והאם אתה חושב שהיא כרגע פרויקט מוצלח, כי לדעתי יש המון טענות שאנחנו רואים בדיוק את השבר הגדול, המגדל מתחיל לרעוד וליפול. בלבול מוח. דרך אגב, יש ליהודים פגם שהוא כן פגם גנטי. כן? יהודי לא יכול להרגיש טוב, אלא אם כן הוא מרגיש רע. אז כשהוא מרגיש רע, זה מרגיע אותו. מחורים לקורבנות. אז מבלבלים את המוח לפני כמה חודשים, שכאן עוד מעט תהיה דיקטטורה, כן? אידיוט מי שאומר את זה. עכשיו, האם צעדים שעשתה הממשלה היו מאוד שליליים וטוב שיצאו נגדם? כן. האם הצעדים שעשתה הפרקליטות ובית המשפט העליון במשך 30 שנה היו מאוד שליליים, צריך להיאבק נגד זה? כן. אבל נאבקים בתוך מדינה דמוקרטית, בין עדיפויות שונות בתוך המערכת של חלוקת הכוח הפנימי בין המוסדות השונים, ואין שום בעיה ל-90% של הישראלים להסכים על פשרה סבירה. ואתה יודע מה? בוז'י, הנשיא שלנו, הציע פשרה כזאת. אפשר לקחת אותה טיפה ימינה, טיפה שמאלה, אבל אין מישהו שלא יכול להסכים עם זה. אני מבין, אני פחות מדבר אבל על שנהרוג את עצמנו מבפנים, כמו שכאילו, הטענה שאתה והרבה כמוך נתנו על המערביזציה והחשיבה הלא נכונה על המיקום שלנו במזרח התיכון וכאלה, אולי זה הוביל למתקפה של החמאס ולכך שאנחנו חלשים אל מול, אני מדבר על האויבים הגדולים של האזור. כל דמוקרטיה בכל ההיסטוריה אף פעם לא מוכנה למלחמה. חוק טבע. ארצות הברית הייתה מוכנה למלחמה ב-39. בריטניה הייתה מוכנה, צרפת הייתה מוכנה. מדינות, אני קורא להם בנות תרבות, כי בעיניי יש תרבות עליונה, שזאת הציביליזציה המערבית. אני לא מקבל את העובדה שטוב, יש פרקטיקות הדמוקרטיות של בריטניה, ויש אפגניסטן, ושניהן, שתיהן תפיסות לגיטימיות. לא, אחת נחותה, והשנייה עליונה. אחת גם נכשלת ואחת מצליחה. גם.
אם כי סין מציבה לנו נכון. פה אתגר מאוד מעניין. גם קטר ואיחוד אמירויות. לא, לא, שם זה מראש מתחיל עם משאבי נפט אדירים. נכון. כן? סין מציגה אתגר לכל הרעיון שהדרך היחידה להצליח זו בדרך הפלורליסטית. החירות, וזה, נכון. שם יש לנו בעיה אידיאולוגית מעניינת. אבל להתמודד. בוא נגיד שכן חד משמעית כל המדינות שדומות לאפגניסטן, הן נכשלות. זה כן. כן, אבל צריך להבין את הפער העמוק בין גישה שאומרת, חייבת אין לחיות, live and let live, לבין גישה שאומרת, אם אתה לא מפחד ממני, אני צריך לפחד ממך. ואנחנו חיים באזור שבו זה הכלל. כן. מי שלא מפחד ממני, אני צריך לפחד ממנו. אני יכול אחר כך לשתף איתו פעולה, אם הוא מפחד ממני. זאת אומרת, קודם כל, אתה צריך להיות חזק. קנדה לא צריכה להיות חזקה מול ארצות הברית. גם אם ארצות הברית יותר חזקה מקנדה, היא לא תתקיף את קנדה. אוקיי? אבל הם גם חולקים את אותם ערכים, כמו שאמרת. זה בדיוק העניין. ופה זה עוד אתגר גדול. אין קשר בין הערכים שלנו לבין הערכים של הסביבה שלנו. בדיוק. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר לחיות איתם בשלום. אבל זה לא אומר זה לא אומר שאי אפשר לשתף איתם פעולה. כן. זה אומר שקודם כל, אתה צריך להיות חזק, ולא רק להיות חזק, אלא להוכיח שאתה מסוגל להפעיל את הכוח שלך. כן. בוא אני אתן לך דוגמה. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אם חס וחלילה היינו מקשיבים לצירוף בין נבלות ודגנרטים, ויש רק שני צירופים, רק שתי אפשרויות, שאומרים תפסיקו את המלחמה. אז בדרך כלל אנשים הם אידיוטים. בכלל, חוק טבע באנושות, 90% חלם, 10% דום. כן? רוב האנשים פשוט מטומטמים עד אין חקר. אז אלה שהולכים להפסיק את המלחמה, יש לו גישה פרימיטיבית, מבחינה אנליטית, שאומר, מלחמה זה רע, שלום זה טוב, תפסיק את המלחמה. כן. אז למשל, אותם אנשים היו צריכים לבוא, בשמונה בדצמבר 1941, יום אחד אחרי פרל הרבר, ולהגיד, תפסיקו את המלחמה. ברור. או כן. להגיד, בשני בספטמבר, 1939, לבריטניה, אל תצאי למלחמת ברירה. לא, כשהברברים מתקיפים, הטובים צריכים לשבור אותם, להשפיל אותם, לדרוך עליהם, ואז אפשר לדבר איתם. אתה יכול לדבר עם הגרמנים, אחרי שאתה שורף את ברלין. אתה יכול לדבר עם היפנים, אחרי שאתה שורף את טוקיו, ושם פצצות אטום על נגסקי וירושימה. שיש לך ברברים, קודם כל, צריך לשבור אותם, להשפיל אותם, לדרוך עליהם. אחר כך, לא כדאי לעשות מה שעשינו אחרי מלחמת העולם הראשונה עם גרמניה, אלא מה שעשו אחרי מלחמת העולם השנייה עם תוכנית מרשל. כן? אבל אם אתה תעשה את זה בעזה, זה לא דומה למה שהיה ביפן וגרמניה. למה לא? משום שהם אומרים, יש לנו עוד 1.5 מיליארד תומכים בכל העולם, זה המוסלמים. כן. יש לנו מדינות ערב, יש לנו, והם מוכנים שהילדים שלהם יחיו בזבל ובג'ורה, כי לא מעניין אותם הילדים שלהם. ושוב, האם יש פלסטינים אחרים? תראה, אני מאוד מעריך, ורק לפני כמה ימים נפגשתי שוב עם סלאם פיאד, הוא היה ראש הממשלה הפלסטיני, בונה אומה, הדבר הטוב ביותר שיכול היה להיות לפלסטינים. למה הוא נהיה ראש ממשלה? כי האמריקאים אמרו, קחו $500 מיליון ושימו אותו כראש ממשלה, שמו אותו. האם נתנו לו לבנות אומה? לא. כמה תמיכה היה לו בעם הפלסטיני? 2%. כן. איש נהדר, הכל בסדר, כן? רק אין לו תמיכה. בזרם המרכזי של העם הפלסטיני. האם יש פלסטינים שתומכים בו? כן, אפשר לארגן להם כנס בבית קפה. כן? ממש. הבעיה היא לא שאין פלסטינים טובים, או אין יהודים רעים, כן? או אמריקאים רעים, או זה.
אבל אתה צריך לראות האם תרבות מקדישה את עצמה לבנייה קונסטרוקטיבית, כמו בישראל, כמו בסינגפור, כמו בדרום קוריאה, כמו שעכשיו מנסים לעשות באיחוד האמירויות, ואני מתפעל עמוק, אגב, לא בדמוקרטיה. כן. אם היה שם דמוקרטיה, היה חמור מאוד. כן. אגב, המגמות האלה גם לא התחילו במערב בדמוקרטיה, הם התחילו עם אבסולוטיזם נאור. כן? זאת אומרת, כך לך מתקופה אחרת, פרידריש הגדול, לא היה דמוקרט גדול, אבל הוא התחיל תהליכים שהיו דרושים להתפתחות שאנחנו מכירים של התרבות המערבית. אנחנו צריכים ללמוד מהטעות שעשינו ערב השבעה באוקטובר, כי אנחנו עושים אותה כל פעם מחדש, והדמוקרטיות עושות אותה כל פעם מחדש. כיוון שמלחמת העולם הראשונה הייתה כל כך טראומטית וקטסטרופלית ומיותרת, אמרו האנשים הטובים ביותר באירופה, כל דבר הוא בלבד שלא תהיה מלחמה. אומר היטלר, אז בואו נעשה מלחמה. הרעים תמיד יעשו מלחמה. אם אתה לא תשבור להם את הפרצוף, הם ישלטו בעולם. אז איך אתה יודע שאתה לא בצד של הרעים? הרי אני אגיד לך למה זה, נתת דוגמה את רוסיה ואוקראינה, אני לא יודע אם יצא לך לראות פרופגנדה רוסית שמגיעה מההנהגה. לא מעניין אותי. הם קוראים להם לא נאצים. לא מעניין אותי מה הם קוראים להם. תגיד לי, אם אתה אישה שמסתובבת בסמטה חשוכה, אולי אתה רוצה לשאול מה המצוקות של האנס למסכן? לא, למה? לא הייתה לו הזדמנות ליחסי מין בריאים, אז הוא צריך לנוס אותי. ממש. אז זה בסדר. לא. לא. אני יודע שאני הכי טוב. אני לא מושלם, אבל אני פלורליסט, אני פתוח, אני משתדל לא לפגוע בחפים מפשע, אני משתדל... כן, כזה ההבדל. שגם האויב יסבול רק מה שהוא מוכרח כדי להשיג את המטרה הצבאית. אין לי סיפוק מלגרום, במילים אחרות אני לא פלסטיני, אין לי סיפוק מלגרום סבל לאנשים. תשובה מעולה. ואני גם יודע שהתרבות שלי עליונה, לא שונה, בתחומים קריטיים. יש תחומים שבהם זה באמת הכל בסדר, לא אכפת לי. מה אנשים רוצים לאכול? איזה מוזיקה הם רוצים לשמוע? זה, אין פה עליון ותחתון, כן? אז אני לא סובל מוזיקה מזרחית, זה עושה לי חררה בכל הגוף, אבל זה לא מפריע לי, אני לא, זה מה שהוא אוהב. וכשהוא פותח את הרדיו שלו באוטו, אני פותח בח והוא בורח לרמזור הבא. הכל בסדר. אז במה אוכלים, בפולקלור, בזה, אבל בשאלות של פלורליזם או לא פלורליזם, פלורליזם הוא עליון. מי שלא מקבל את זה, אין לי מה לדבר איתו, לא מעניין אותי מה הוא חושב. אוקיי? כן. עכשיו, לפלורליזם צריכים להיות גבולות. כן? מה שלמשל, הנשיאה של הרווארד לא הבינה. כן, הווק באקסטרים שלו, כן, הוא פרו-פלורליסט. כן, כן, שהוא גם נגד חופש הביטוי, כן. וגם נגד היהודים, כן. וגם נגד הציביליזציה המערבית. זה מערבית. לקחת את הפלורליזם כן, לקצה כן, שלו. כן, כן. כן. אז רע, כן. לא מעניין אותי אבל להבין גם איך, כאן, איך נמנעים. גם כאן צריך גבולות. כן. כן? אני, היה לי ויכוח באוניברסיטה הבריטית, ואמר לי שם אחד המרצים, אם אתה מטיל מגבלה על פלורליזם, אתה לא פלורליסט? כן. אמרתי לו, אם אני לא מטיל מגבלה על פלורליזם, אני לא פלורליסט, ואני אתן לך דוגמה. ישבנו שם איזה 20 איש, אמרנו, אני מציע שכולנו נלך לארוחת ערב. אתה רוצה עוף, אתה רוצה בקר, אתה צמחוני, אתה טבעוני, אתה רוצה כשר, אתה רוצה חלל, הכל בסדר. מה קורה כשמגיע קניבל ואומר, גם אני רוצה להצטרף לארוחת ערב? אני מודיע לו, אדוני, לא תצטרף, כי אני רוצה לדעת אם אני על רשימת האורחים או על התפריט, כן? ואז תפסיקו לבלבל את המוח, ולא מעניין אותי מה חושב הקניבל. אני לא מתעניין בשאלה מה חושב הקניבל, כן? או האנס
ברחוב. אני, יש לי תרבות עם הרבה חסרונות, והרבה פגמים, ואני מוכן שמישהו שיש לו זכות להצביע על הפגמים, יצביע על לי על הפגמים. למשל, שאירופאים באים להצביע לי על הפגמים בדמוקרטיה הישראלית, מוכן לשמוע. שערבים באים לעשות את זה, אני צוחק להם בפרצוף. היה לי לפני זמן קצר עימות עם קבוצה ערבית, והם דיברו על זכויות אדם, ואיך ישראל הורגת ילדים, וכל זה, והם ראו שאני יושב על ידם ובז להם. אז אמרו לי, אתה מעיז to have a smirk on your face, כן? כשאנחנו מדברים על זכויות אדם ועל רצח ילדים, אמרתי, לא, הנושא עצמו, זה לא השאלה, אלא מי מדבר על זה? אתם מזכירים לי את הזוג שהולך לפיזה, והגבר אומר לאישה, תראי את המגדל הזה, אפילו לא עומד כמו שצריך, והיא אומרת לו, אתה שתוק, כן? זאת אומרת, באמת, מי אתם לדבר איתי? מישהו שהוא טוב כמוני, ולא מושלם כמוני, ויותר טוב ממני, מצוין, כן? אני אשמע ביקורת. אז הביקורת הכי, הכי קשה מגיעה באמת מארצות הברית וממדינות נאורות. נכון. אז זה... מה דעתך על הביקורת? אבל השאלה, האם הביקורת היא מוצדקת או לא? האם אני אקשיב לאירופאים? כן, עד שאני מפסיק להקשיב להם. מתי אני מקשיב להם? שהם אומרים לי, תראה, אתה יכול להרוס את חמאס עם פחות נפגעים אזרחים, פרופורציה. אני אראה לך איך, יופי, כן. אני אבוא ללמוד איך. הבנתי. כן? אבל אם בא לי מישהו ואומר, מה זה, אתה עושה מלחמה, צריך שלום, כן? אז אני אומר לו משהו שאני לא רוצה לצטט על התוכנית שלו, כי זה נוגע למה שאדם צריך לעשות לעצמו בביטוי לא נעים. כן, אוקיי? הבנו. אני אומר לו, שילך, באנגלית אומרים, go fly a kite, כן? כן. באמת. עכשיו, שאירופה היא אימפוטנטית ולא יודעת להגן על עצמה, אני בז לעצות שלה. שאירופה מתגייסת לטובת אוקראינה, ומוכנה אפילו לשלוח נשק, לא לשלוח לוחמים, אבל כן. לשלוח נשק, אני אופ לה, יש עם מי לדבר. אני הייתי עכשיו בגרמניה פעמיים, פגשתי כל מי שאפשר לעלות על הדעת, 43 חברי בונדסטאג בפגישות אישיות, ראשי משרד החוץ, משרד ההגנה, קהילת המודיעין, באמת, ואנשים מרשימים בחלקם, ואמרו לי, באמת, הביאו תמיכה מהסוג של... לא שמע, יופי, שמח לשמוע, יש לכם ביקורת, אני אשמע את הביקורת, אני אענה לכם על הביקורת, אולי אתם צודקים, אולי אתם לא יודעים את העובדות, אולי אתם מפרשים את זה אחרת, בואו נדבר, אנחנו בני שיח. עם מי אני אדבר? באום? עם הרוב הברברי באום, אני אדבר איתם? אבל הם לא ברברים, רק בגלל שהם מגיעים ממדינות נאורות. בסופו של דבר יש שם תרבות מערבית. אני מצליחה. מתעלם מהאום. כי האום מוכתב על ידי רוב, ורוב האום זה מדינות אוטוריטריות, טוטליטריות או ברבריות. אז הם ידברו איתי על זכויות אדם. אני מתעלם מקיומם. כן, יש לי וטו אמריקאי וכל היתר לא מעניין. בדיוק, אני רוצה לשאול אותך על העניין האמריקאי ספציפית, כי הוא מעניין גם בהקשר של התרבות שם, שמאוד נגדנו ברחובות, אבל ההנהגה מאוד מאוד בעדנו, ו... הסוגיה הכי מעניינת שעולה שם היא שכאילו בעיניי, בהקשר שלנו, היא שהרבה ישראלים, אני שומע וגם הרבה שהתארחו פה והרבה מהקהל שלנו, לא רואים בתמיכה האמריקאית משהו חשוב או הכרחי או שצריך להקשיב לו בכלל. קודם כל, התמיכה האמריקאית היא מדהימה. מדהימה. ואני מאוד מאוד מעריך את ביידן, דווקא משום, שחלק גדול מהמפלגה שלו, והסיכויים שלו להיבחר, קשורים בזה. יש לו חלק שהוא הפרוגרסיבים במפלגה, שהם במקרה הטוב מטורללים, ובמקרה הרע אויבים, לא רק של ישראל, גם של ארצות הברית. כן? ו... ביידן מוכן ממש להיות המחסום שמונע מכל הזבל של הארגונים הבינלאומיים
לדרוס את ישראל בעזרת חלק מהאירופים. כן? ושלא לדבר על הספקת התחמושת, על שליחת שתי ספרה, קבוצות כן. של נוסעות מטוסים לאזור, של נכונות עכשיו לארגן את הכוח הבינלאומי בבאבל מנדב, במול החוטים. עכשיו זה במיוחד מרשים, כי ביידן היה סגנו של אובמה, ואובמה הוא הנשיא הגרוע ביותר שהיה לארצות הברית בתחום מדיניות החוץ. וספציפית לישראל. בבקשה? וספציפית לישראל. תראה, לישראל הוא היה כל כך עלוב, שהוא אפילו בקושי הצליח להזיק. כן? כי הוא אפילו מול ישראל היה אימפוטנט. לא רק מול סוריה ומול ומול איראן, אלא אפילו מול ישראל. הוא בעיקר נשיא עלוב. אגב, איש נחמד, בתור שכן, בבית משותף, בהחלט, חבר ועד כיתה, עד כיתה, זין, הכל בסדר. אחר כך זה מורכב מדי, כן? הוא היה צריך להיות משורר, או פרופסור באוניברסיטה, בקיצור, בן אדם שלא קובע שום דבר. נשיא ארצות הברית, עליו הביטוי שמשה דיין אהב להשתמש בו הכי מתאים, למשה היה ביטוי, הוא קרא לסוג מסוים של אנשים, זה בחור טוב במובן הרע של המילה, כן? וזה אובמה. וביידן, שהיה סגן שלו, מתנהג ההפך ממנו, עדיין היו לו פנטזיות שאפשר לפייס את האיראנים, לצערי, אבל כשהוא ראה שזה לא הולך, הוא לא עשה את זה על חשבון ישראל, סעודיה, מצרים, בעלות הברית של ארצות הברית. הוא יצא במדיניות מאוד עוינת לסעודיה ולמצרים, אבל ריקח את זה מאוד, ועכשיו הוא מבין. אם האמריקנים רוצים לצאת מהמזרח התיכון, מי יחליף אותם? אין? מי ידאג שפה לא הכל יתפוצץ? ישראל, מצרים, ערב הסעודית, איחוד האמירויות, עוד כמה מדינות, ירדן, מרוקו בשורה הלאה, בשורה השנייה, יש עם מי לעבוד, והוא מבין את זה. כן? ובשום שאמריקאים כל כך תומכים, יש להם גם זכות לבוא ולהגיד לנו, חבר'ה, תתחשבו יותר במרכיב הזה והזה. בדיוק, הם מאוד מאוד קובעים. אני חושב שהם טועים בחלק גדול מהדברים, אוקיי? אבל שמי שבא ותומך בך כל כך הרבה, מה, תשלח אותו לכל אורחות? כן? אפילו אם זה לא היה תלות, אפילו אם זה רק אומר, זה חשוב להם מול הקהל שלהם בבית. כן? אז תיתן דלק שהולך לחמאס. כן? תן לך עוד דוגמה. בוש הבן היה מאוד פרו-ישראלי. שרת החוץ הטמבלית שלו, קונדוליסה רייס, דרשה מישראל שהחמאס השתתף בבחירות ב-2006, בניגוד להסכמי אוסלו, כי היא אמרה, מה, לא יכול להיות שיתמכו בחמאס, כן? והיא כפתה את זה על ישראל. ואת התוצאות אנחנו רואים עד היום הזה. האמריקאים לא חכמים גדולים. מי שנכשל בכל מה שהוא נגע בו, כן? בוא נגיד ככה. האמריקאים רצו להביא דמוקרטיה לעיראק, זכויות נשים לאפגניסטן, ועכשיו שלום לפלסטינאים. באותה מידה של הצלחה. כן. שלאמריקאים יש אנד גיים, זה פשוט פנטזיה, שהסיכוי שלה אפס, אפס, אפס סיכוי לדמוקרטיה בעיראק, והאמריקאים עזרו לאיראן להשתלט על עיראק, בטמטומם. אז מה, בזבוז גמור, אני מבין של כל המעורבות באפגניסטן, כן? הוצאות של טריליונים על כלום, על אפס. אנשים נהרגו שם לחינם. לחלוטין. ועכשיו הם רוצים לספר לנו איך לעשות שלום עם הפלסטינאים. אין, דרך אגב, גם אין הרבה מה ללמוד מהם צבאית. אין? איך הם התמודדו עם מוסול? עם מיליציות איראניות. זאת אומרת, עם ברברים שבאו, והיה ברברי בצד הזה, וברברי בצד הזה, אז ברברי אחד, רק את הברברי השני. אין? וחוץ מזה, הפרופורציה בין טרוריסטים, ובלתי מעורבים, אצלנו הרבה יותר טוב מאשר אצלם. אין לנו מה ללמוד מהם. כן.
אבל יש לנו הרבה מה להיעזר בהם. בדיוק. וגם נגעת בנקודה של איך הוא מסתכל על איראן ביידן, ואיך מה המדיניות של ארצות הברית מול הקואליציה האיראנית שהם מנסים ליצור. מה אתה חושב על זה? האם מתמודדים עם זה נכון? אני חושב שהוא עושה טעות. לא טעות בסדר הגודל של אובמה. בכלל, אובמה בעיניי, הוא, 8 השנים האלה היו קטסטרופליות בכל העולם. כן? כי הוא רצה להוריד את ארצות הברית ממעמדה. כן? זה מה שהוא רצה. אדם שלא מבין שום דבר, אין דבר שהוא עשה שהוא לא עקום. אתה יודע מה, אולי ימצאו פה ושם איזה חריג, אבל במדיניות חוץ. אובמה קר, כאילו, כן. אובמה קר. אובמה קר, אני לא מתמצא. כן. אני לא יודע מה... יחסי הפנים שלו היו טובים. בפנים. אני מסתכל על מדיניות החוץ שלו. היא הייתה שגויה מול צפון קוריאה, מול הודו, מול סין, מול סעודיה, במפרץ, מול ישראל, מול הפלסטינאים, מול סוריה, כל מה שהוא נגע בו. לא הצליח. ואתה אומר שביידן עובד נכון מול האיראנים? הוא הנציג שהוא מינה כדי לשאת ולתת עם איראן, רוב מלי, זה הגרוע ביותר מכל ארצות הברית. אי אפשר היה לקחת מישהו יותר גרוע ממנו. וזה ברמה של אובמה. אובמה לקח את ג'ון קרי להיות שר חוץ שלו. טמבל. דרך אגב, הפלסטינים קראו לג'ון קרי אל אהבל אל טוויל. הטמבל הגבוה. טמבל. שבא לפה ב-2014, ואמר, תוך 9 חודשים אני אביא לכם שלום. הוא חשב שאם הוא יעשה לנו משהו, אז אחרי 9 חודשים ייוולד מזה משהו. איפה הוא חי? באיזה עולם? הזוי. אז בוא נקשיב לאמריקאים בנימוס. נשתדל לעשות דברים שעוזרים להם בתוך הזירה הפנימית בארצות הברית, אבל ללמוד מהם, בטח לא בתחום האנד גיים, כן? הם אומרים, תגידו לנו לאן אתם רוצים להגיע. אז תהיה דפוקה, פחות מקודם, אבל דפוקה. ולא יהיה שלום. ולא תהיה מדינה פלסטינאית פורחת החיה בשלום עם ישראל. לא, אין שום סיכוי. אוקיי, שתי... אין פרטנר פלסטיני לדבר. אז מה עושים עם עזה? בהקשר של התוצאות של המלחמה שאתה חושב שיהיו, ואז מה יהיה? שיש בעיות שאין להם פתרון. תראה, אני מלמד באוניברסיטה חשיבה אסטרטגית. ואני רוצה להפיין בפניך מה ההבדל בין חשיבה אופרטיבית לחשיבה אסטרטגית. חשיבה אופרטיבית אומר, יש בעיה, מה הפתרון? חשיבה אסטרטגית אומרת, מהו המענה במצבים שאין להם פתרון? איך אתה עושה בקרת נזקים? עכשיו, זה דבר שנורא קשה לאנשים להבין. הרע במיעוטו. כן. כן. אבל אם אני רוצה להסביר לאנשים שיש בעיות בלי פתרון, יש לי דרך מאוד טובה. אני שואל אותו, אתה נשוי? וברגע שיש לי עסק עם אנשים נשואים, הם מבינים שיש בעיות שאין להם פתרון. כן. אוקיי? זה משחק תמידי שאתה תמיד תשחק איתו. אתה במקרה הטוב יודע לעשות בקרת נזקים. כן. ואתה אומר, לא כדאי לי להתעסק. שמעתי לפני זמן קצר על מחקר מאוד מעניין, שאומר שגברים שלא אומרים לנשים שלהם שהם השמינו, נוטים לחיות חיים יותר ארוכים. אני חושב שזה מחקר ראוי. מעניין כן? מאוד. יש דברים שאתה לא נכנס בהם. כן? וזה חשיבה אסטרטגית. מי שחושב שבעזה יהיה פתרון, מי שהוא מטומטם מספיק כדי להגיד, בוא נקים להם נמל, בוא נקים להם אי, בוא נבנה את עזה מחדש, ואז הם יגידו, יש לנו חיים טובים, למה לנו להרוג יהודים? אתה יודע מה הם יגידו? אפשר גם להרוג יהודים, וגם חיים טובים, אז עוד יותר טוב. מה קרה? רצחנו יהודים, קיבלנו חיים טובים. יופי. כן? ומה יגידו במצרים? הנה, הברברים, טוב להם, הם צריכים גם להחליף את סיסי. אבל יש כל מיני פתרונות אחרים גם, שמדברים עליהם. שהם כאילו, שמעלים.
למשל. למשל התיישבות, למשל... או, באמת. התיישבות צבאית. צריך להיות אידיוט בשביל זה. אז מה... מה אתה רוצה מעזה? מה שעומד לקרות כנראה, זה שעומד להיות שם עכשיו צבא, הרבה זמן בינואר ביידן לא מאפשר יותר כביכול להמשיך את המלחמה, אז עומד להישאר שם מצב כזה בעיניים כמו ביהודה ושומרון. לא? ומה היה במאה השנים האחרונות? כן, מצב בעיניים. וזה ככה יישאר, אתה אומר. תראה, השאלה, מה אתה עושה בינתיים? אם אתה בינתיים מביא את רוב העם היהודי לחיות בישראל, אם אתה בונה כאן מדינה חזקה, איתנה כלכלית, פלורליסטית תרבותית, דמוקרטית, פתוחה, עם חיים טובים לאנשים, ואתה יודע שמדי כמה זמן, יש לה, בוא נגיד את זה ככה, בקליפורניה יש רעידות אדמה, באוקלהומה יש טורנדו, ביפן יש צונאמי, ולנו יש פלסטינאים. וואו. כן? זה נתון, אתה לא יכול לשנות את זה. אם יבוא שינוי, הוא יבוא מתוכם. מה האינדיקציות שיש לי על שינוי בקרבם? אפס. אם יש אינדיקציות, הן שליליות, כולן. הנה עכשיו אינדיקציה שלילית. כשיש ביטוי כזה עליון של ברבריות, ורוב הפלסטינים, רוב מסיבי של הפלסטינים, מזדהה עם זה, זה שינוי לרע. אין? בוא לא נפנטז. בוא נגיד כך. האם חזירים יכולים לעופף? כן. כל מה שצריך זה דיאטה וכנפיים. שהם ירדו ל-200 גרם ומוטת כנפיים 2.5 מטר, הם יתחילו לעופף. אתה רואה נוצות על גב של חזירים? אני לא. אתה רואה אותם מזמינים אוכל טבעוני? לא. לא, לגמרי לא. האם יש איזושהי אינדיקציה שזה קורה חוץ מהפנטזיות המטורללות של אנשים שרוצים לרמות את עצמם? אז אם אתה רוצה תקרא הארץ, אין לי בעיה. לא. העניין הוא רק מה שמעלה לי זה רק בהקשר של האם אנחנו הרעים. זה רק מעיד לי יותר על זה שאנחנו, יש פה מקום עם אסונות טבע, נקרא לזה, שהם העם הפלסטיני, ואנחנו באים ומתיישבים עליהם, ומה אנחנו מצפים שיקרה? כך העולם מסתכל על זה. לא מעניין אותי איך העולם מסתכל על זה. אני כל כך חזק שאני יכול להתעלם מהרוב הגדול של העולם. דרך אגב, גם אלה שאומרים את כל המילים הרעות, משתפים איתנו פעולה באופן מסיבי. כן, ברור. כן? ברור. אז בסדר. Okay. אז אולי אם היינו מדברים בשנות ה-50, אז היית יכול להיות מודאג. היום אתה רוצה להיות מודאג? פשוט אני גם לא רוצה עוד מקרים של גם 1,200 הרוגים, זה נורא והיום. תראה, אני לא רוצה הרבה דברים בעולם, אז מה? יש סיפור על זה שמלאכי השרת באו לאלוהים, ואמרו לו, למה אתה מעדיף את העם היהודי? אתה כל כך אוהב אותו, נותן לו כל כך הרבה דברים, הכל זה טוב, למה מגיע להם יותר מאשר אחרים? ואלוהים אומר, חכה עד שתראה איזה שכנים נתתי להם. אוקיי? כן. יש לנו שכנים מעוותים. ברמה הלאומית, שוב, פלסטיני בודד יכול להיות נהדר. אני מבין. אני מדבר על הקולקטיב שפועל כקולקטיב, לא על בודדים. ואני גם לא מדבר על משהו שהוא לנצח. אני מדבר על משהו שהוא תוצר של חינוך. החינוך הפלסטיני רקוב מיסודו. כל בן אדם שלא רואה רקב גמור ומוחלט בחינוך הפלסטיני, הוא או בור או משקר לעצמו או משקר לי. אין אופציה אחרת. חד משמעית. ואם 100% של הסביבה שלך, הגננת שלך והמורה שלך, והמשורר שלך, והמנהיג הפוליטי שלך, והעיתונאי שלך, ואימא שלך, ואבא שלך, אומרים לך, כל חייך, אם תהרוג יהודי בבלה, אתה ילד טוב. ככה הם גדלים, מגיל אפס. אוקיי, אני ממש מסכים, ואני בטוח שכל המאזינים מסכימים גם. הדבר שנשאר לי פתוח, ואני לא בטוח שבאמת לא נשמיד את עצמנו מבפנים, מה שנקרא,
ומה עושים עם זה? אני כן רואה את המגדל מתערער, הצבא היה נראה הרבה פחות חזק ממה שחשבנו שהוא. שטויות. הממשלה, גמור. אתה לא יכול להגיד שהיא... שטויות גמורות. הממשלה טובה בעיניך לא, לעתיד ישראל? לא, אבל זה עושה אותי אופטימי. אתה יודע למה? לא. מדינה שמסוגלת לנהל בהצלחה, מלחמה, בלי ממשלה, מה זה אומר? שהחברה מאוד חזקה. אין? אין גבול לאופטימיות שלי. וואלה. משום ש... תראה, שכולם התהלכו ברחובות, ואחד אמר על השני בוגד, והשני אמר על זה פשיסט, בלבול מוח אחד גדול. זה לא נראה כמו התחלה של קריסה חברתית? זה נראה לעיוור, זה נראה ככה. כן? כן, לעיוור אסטרטגית, לאדם שקורא עיתונים, לעיתונאי זה נראה ככה. כי העיתונאי מסתכל ככה על המיקרו. אני אמרתי כבר אז, ובינתיים זה כבר הוכח, שלא יבלבלו, אמרו לי, צהל מתפרק. אין? צהל התפרק? צהל נחשף ב... צהל פישל ולשתו. בגדול. So fucking what? האם יש צבא שלא עשה את זה בתולדות המין האנושי? אתה יודע כמה זמן לקח, עד שבמלחמת העולם השנייה, הצבא הבריטי התחיל לנצח? שנתיים וחצי. שנתיים וחצי של תבוסות לכל אורך הזמן. Shit happens. תפסו אותנו לא מוכנים. נהרגו 1,200 איש. כואב. מאוד כואב. לא היה צריך לקרות. אז מה? לא צריך למצוא אשמים ול... כן, תמצא אשמים אם זה מה שעושה אותך מאושר. זה, אני רק דואג לעתיד של, שלנו. אני לא דואג לעתיד. אשכה. אני אגיד לך למה. אותם אנשים שפישלו, יודעים שהם פישלו, מנהלים את המלחמה עכשיו טוב מאוד, והלכו הביתה. אתה בטוח שהם הלכו הביתה? בוודאות. מה אתה אומר? בוודאות. אני לא בטוח, לא משוכנע שזה... אני בטוח. אני בטוח. עיקר הבעיה, תראה, יש לי המון נגד ביבי, אבל העיקר של הבעיה הייתה בצבא. כן? גם המודיעין. רגע, אז כשאתה אומר שאנשים ילכו הביתה, אתה מדבר על הצבא או על הממשלה? בעיקר. והממשלה? בממשלה יקרה לפי דעתי דבר עוד יותר טוב. שהוא? גם שם אני אופטימי. אם הייתי יודע כמה הממשלה הזאת תהיה גרועה, הייתי מצביע בשבילה. כן, הם הפילו את עצמם. כי הם הורסים את הימין העמוק ואת החרדים. מה עוד תבקשים מאיתנו מכורה ואין עדיין? ואגב, כתבתי את זה במאמר לפני 9 חודשים, ואז אמרו עליי שאני אופטימיסט הזוי. אין? אמרתי, זה ירחיק את האלקטורט של הליכוד מן הימין הקיצוני. זה היה ברור לכל מי שמסתכל על דברים אסטרטגיים. כאילו ברוך שזה נוגע, כל פעם נוגעים בשוליים, ואז זה מחזיר אותנו לאמצע כזה. אנחנו, יש לנו חברה בריאה. דרך אגב, אין מקום בעולם ובתולדות המין האנושי שהדמוקרטיה הייתה יותר בטוחה בו מאשר פה. כאן ניסו לגוע בשוליים של הדמוקרטיה, הממשלה הגרועה הזאת. אין? קם חלק גדול מהציבור, אמר לו בבית ספרנו, יופי. אחר כך המחאה התחילה להתאהב בעצמה, ופתאום, לאנשים לא היה מה לעשות במוצאי שבת אם הם לא הולכים לדבר הזה. ואז הם התחילו להפיץ כל מיני סיסמאות אידיוטיות, שאומר ראש הבק לשעבר, בהינתן דיקטטורה, אידיוט. כן? דרך אגב, זה מאוד אופייני לאנשים שהם מצוינים ברמה האופרטיבית, ולא מסוגלים לראות שום דבר ברמה האסטרטגית. מעניין. כן? הדמוקרטיה הישראלית יותר חזקה מאמריקאית. יותר חזקה מהבריטי. אז איך יכול להיות שיש פה ראש ממשלה 19 שנה, 16, כמה הוא? זה נראה לי המרכיב העיקרי, אתה יודע, מרקוס אורליוס, שהוא עלה לשלטון פעם ראשונה, הוא חלק את ה... שמעתי. אז זה לא סתם, זה שתי קדנציות, זה השימור הכי חשוב עבור דמוקרטיה. שמעתי. לא? תראה. לא קונה? האם יש בישראל היום, האם יש עשור במדינת ישראל,
שבו כל עשור הוא לא יותר פלורליסטי מהעשור שלפניו. קח את זה משנות ה-50 ועד היום. אתה מוכן לחזור היום 20 שנה? או הדבילים האלה שמדברים על הכיבוש שמשחית, הכיבוש משחית דרך אגב. טוב, אבל נשים בצד, אני אדבר על רווחת הפרט. רווחת הפרט פחות טובה היום מאשר בעבר? אפשר לטעון ככה. אפשר לטעון כל דבר. אתה בהקשר של מדד, אתה מדבר על עושר? לא מעניין אותי מדד. אז על מה אתה? אני שואל אותך כמי שחי במדינת ישראל. כן. אתה מרגיש איום על הדמוקרטיה אם אתה לא הולך עם שלטים כאלה ואומר, אני מרגיש שאין לי שום השפעה על הדמוקרטיה, כלום. אני מרגיש שהקול שלי לא עושה כלום. תהפוך לפעיל? לא, אני עושה את המקסימום שאני כן יכול, ואני מרגיש שלא משנה... תיכנס לפוליטיקה. אבל הפוליטיקה מאוד מושחתת בישראל, מאוד. אז תשנה אותה. על ידי כך שאתה תהיה פחות מושחת. חד משמעית, אבל אני רק אומר את זה כטענה לזה שזה לא מושלם. מה אתה רוצה? שהפוליטיקה תבוא אליך ותגיד, דניאל, בוא תהיה ראש ממשלה, אתה מסכים? ואתה תגיד, כן, אני מסכים. ממש, לא, ממש לא. לא ככה זה הולך בפוליטיקה. נכון. אני רואה את ישראל היום הרבה יותר חזקה מאי פעם בעבר. מצבנו בעולם הערבי יותר טוב מאשר אי פעם בעבר. מצב הדמוקרטיה, תראה, מי שמאיים על הדמוקרטיה ועל כל, על כל הדברים החשובים בישראל, איבד ממעמדו החרדים והחרדלים. איך הם איבדו? תראה לי. סמוטריץ' עוד שר האוצר. כן. אבל הוא כבר מאבד את הבסיס האלקטורלי שלו. באמת? כן. זה רק נראה אחרי בחירות. אני יודע לראות דברים לפני בחירות. וואלה. לא, אני רוצה להאמין לך, למרות ש... זה ציבור, פשוט יש גם עניין דמוגרפי. אתה יודע למה אני כל כך יהיר? א', נולדתי כזה. כן. וב', אני עושה תחזיות כבר כמה עשרות שנים. למשל, ידעתי בדיוק איך אוסלו ייכשל. בוודאות גמורה. מבחינת ויתורים, הייתי מעבר לרבין. כך שהבעיה שלי לא היה עם ויתורים. אמרתי, עם אלה שום דבר לא יכול לעבוד, ברברים. אי אפשר שום דבר. ויהיה א', ב', ג', ד', וכל התחזיות שלי יתממשו אחד לאחד. כולל עכשיו גם, כולל המתקפה הזאת. כן. כן. אבל יותר מזה, אני ישבתי עם אנשים כמוך לפני 50 שנה, אחרי מלחמת יום הכיפורים, שהסבירו לי שהמדינה הולכת פייף. אתה לא יכול לתאר לעצמך איזה תיכרון היה במדינת ישראל באותם ימים אחרי מלחמת יום הכיפורים. וכשאני אמרתי שמדינת ישראל נמצאת במגמה בלתי נמנעת להיות אחת המדינות הכי מוצלחות בעולם, ואויביה נמצאים בדרך הבלתי נמנעת אל הג'ורה, אמרו לי, אתה שורק באפלה. ואני אמרתי להם, אנחנו יודעים לצאת מכל מצוקה, והערבים לא יודעים איך לנצל שום הזדמנות. מכיוון שבאופן שיטתי, תחזיותיי מתממשות, אני עוד יותר יהיר מאשר קודם. אז אני רוצה לקבל את עמדתך, ואני אשמח להבין אותה לעומק, בנוגע לאיך הדמוקרטיה פה משתבחת עם השנים, אני לא רואה את זה. אין היום הבדל בין ימין ושמאל. כן. אפשר להקים היום ממשלה, שתהיה מורכבת מהליכוד, יש עתיד, המחנה הממלכתי, ליברמן ושאריות מפלגת העבודה. אבל שכחת את החרדים והם דמוגרפיה ענקית. זה בדיוק העניין. כדי שהעם היהודי ישרוד, צריך לרסק את אורח החיים החרדי. הוא האיום מספר אחד. וואו. הפרזיטיות של, שוב, אין לי בעיה עם חרדי שעובד ומשרת בצבא. כל אחד עם האמונות התפלות שלו, לא מעניין אותי זכותו. אבל חברה פרזיטית, שחיה על חשבון הדם שלי, וחיה על חשבון זעת הפי, היא חברה רקובה מהיסוד. אין לה שום קשר עם יהדות. אני היהודי האולטימטיבי. אני, כי אני מגן על העם היהודי, ואני בונה את העם היהודי. אבל הם פה והם יישארו פה. הם פה והם יישארו פה, וצריך בכוח, ואפשר בכוח, לכפות עליהם לעבוד. ברגע שניקח מהם את מאות המיליארדים שהם גונבים מאיתנו,
הם ילכו לעבוד או ימותו ברעב. הם לא ימותו ברעב, הם ילכו לעבוד. לי מה שנשמע מתוך מה שאתה אומר, זה כן שיש פה קרע בעם, כי אתה מדבר על הם העם. הם לא העם. אבל הם כן. הם לא. מי שבנה את המדינה הזאת, זה יהודים לא חרדים ודרוזים. הם מגינים עליה והם בונים אותה. החרדים הם נטל, תרומתם למדינה אפס. הנזק שהם גורמים למדינה הוא מונומנטלי, קטסטרופלי. היום אין כסף למיגון אנשים שלא יארגו, אבל משחדים את הפרזיטים האלה במיליארדים, כדי שיחיו חיי פרזיטים שהם גונבים ממני. ממשלה בלי חרדים זה המטרה העליונה. אבל זה, יש את העניין הדמוגרפי, כאילו, אין מה לעשות. עדיין אפשר, הם 12%. אבל אתה רוצה לשנות אותם. אני רוצה לשבור אותם, לא לשנות אותם. לשבור את אורח החיים החרדי של הגרעין הקשה של החרדים. שוב, דתית שיעשו מה שהם רוצים, לא מעניין. לא, אבל איך אתה לא אומר פה דברים שעלולים לגרום למלחמה בין... יופי, אני רוצה מלחמה. אתה רוצה מלחמת אזרחים? אני רוצה לכפות עליהם, ויש להם אפס כוח מולי. כל הכוח שיש להם, הם בזה שהם בממשלה. מה הם יעשו? הם יפסיקו לעבוד? הם אף פעם לא התחילו. אין? מה הם יעשו? יש להם אפס יכולת, אפס. מה הם יעשו? ילחמו הם בכלל. יעשו אף אחד צבאית? כן. ראינו את זה באיראן, שהדתיים הצליחו לעשות את זה. הם לא עשו משהו. את זה, כי הלא דתיים חשבו שהם יכולים לעבוד יחד איתם. הרי הקימו בהתחלה ממשלה משותפת. כן. איפה? הכוח שלהם הוא אפס. הוא נובע רק מזה שאנחנו נתנו להם מאות מיליארדים שהם גנבו מאיתנו. יש להם אפס כוח. אבל יש להם כמות. מה זה הכמות? 12.5%. זה הרבה. בוא נשבור אותם. תוסיף לזה גם את כל ציונות דתית וזה. לא, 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 לא. אוקיי. רגע, ציונות דתית זה אנשים עובדים, אנשים שמשרתים בצבא, אנשים קונסטרוקטיביים. עכשיו, יש גם חרדים כאלה. כן. לא הרבה. כמות מאוד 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 קטנה. כי גם אלה שמופיעים כמי שלכאורה עובד במה הם עובדים, בלחנך את הדור הבא להיות פרזיטים בלי לימודי ליבה. כן, אז רגע, אז הרשה לי לאתגר אותך מכיוון אחר, שאתה מדבר נורא בהקשר צבאי אסטרטגי. לא, מה פתאום? לא, ההסתכלות שלך היא כזאת אסטרטגית, אבל לא צבאית. אסטרטגית, אוקיי, ביטחונית אולי. לא, לא ביטחונית. אוקיי, אז אסטרטגית. זה עניין אזרחי, אבל ראייה אסטרטגית. אבל כן, יש מרכיב שהוא לא ברור לי אם אתה, כאילו, יש פה הצדקה דתית או יהודית, בלחיות פה. ממתי הם קשורים באיזושהי צורה ליהדות? מה זאת אומרת? אני יהודי בן העם היהודי שבניתי כאן את המדינה. הם, זה בסדר אם יהודי קונסטרוקטיבי הוא גם דתי. זה בסדר גמור, אין לי בעיה עם זה. אבל חרדי הוא יותר יהודי ממני? למה? הוא יותר דתי ממך. אז הוא יותר דתי, אז שילך למקום דתי. את זה, את המדינה הזאת, אנחנו בנינו. אבל למה פה? בגלל שזאת ארץ ישראל. שהתורה... כן, אני, המורשת הזאת חשובה לי הרבה יותר מאשר לחרדים. כן? בוודאי. אבל זה הצדקה כביכול להתיישבות. הם אפילו לא מכירים את התנך. אני מכיר את התנך הרבה יותר טוב מהם. הרבה יותר טוב מהם. הם מכירים את התלמוד. כן? הם, מזה שהם שמים על הראש שלהם, פגר של חיה, זה עושה אותם יותר יהודים? לא. מזה שהם לובשים כל מיני שמטס כאלה שחורים, שנתנו לאצולה נמוכה פולנית ללבוש, זה עושה אותם יהודים? איזה קשר יש להם ליהדות? הם דתיים יותר ממני. דתיות זה אופציה. אבל אני רוצה להזכיר לך, כי אתה היית צעיר בימי אברהם אבינו, ואני כבר הסתובבתי בשטח. אנחנו היינו עם לפני מתן תורה. אנחנו היינו עם כבר בכנען, עוד לפני שירדנו למצרים. ורק אחרי שירדנו למצרים, הלכנו לשם. ואני הייתי במצרים, שאני עושה סדר פסח, כן?
עם כל ההגדה וכל המרכיבים, ולא מפספס שום פסיק של ההגדה. אני מקפיד שיהיה חמץ על השולחן. למה צריך מצות? להזכיר שלאבותינו לא היה זמן, ובצקם לא הספיק להחמיץ, נכון? אבל אני הייתי שם, לא צריך להזכיר לי. כתוב, בכל דור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אני רואה עצמי כאילו אני יצאתי ממצרים. והחרדים לא? מה אתה חושב שמשה רבינו יכול היה להסתדר בים סוף בחרבה בלעדיי? ברור שלא. אבל האם החרדים, אתה לא רואה אותם כשותפים לו על המסע הזה? הם יהיו שותפים ברגע לא, ש... לא, כבר, היסטורית. לא, לא, לא. מה לא, זאת אומרת? לא, תראה, סבא שלי... סליחה, אבא של סבא שלי, באורך החיים שלו היה דומה לחרדים בצד הדתי. מאיפה? מגרמניה. גרמניה, כן. ועל המצבה שלו כתוב בעברית, כל חייו חי מיגיע כפיו. אדם שלא עובד, אין לו זכות לקום בבוקר. עכשיו, אתה יכול לקחת כמה גאונים בתורה, כמו שאתה לוקח גאונים במוזיקה, או בשביל אלה שחושבים שספורט זה פעולה תרבותית, בעיניי זה פרימיטיבי. אבל בסדר, גם ספורטאים. לקחת את הטובים ביותר, ולאפשר להם להתעסק רק בנגינה על פסנתר, רק בספורט, רק בלימוד תורה, אין לי בעיה עם הבנתי, זה. כן? אבל כשמאות אלפי פרזיטים לא עובדים, או עובדים בלעשות את הילדים שלהם פרזיטים, כן, אבל אתה מתעדר באיכויות של החירות והליברליות. נכון. ומה אם, כאילו, זה החופש שלהם לבחור במה שהם רוצים לעשות? כן, גם החופש של הקניבל לבחור במה שהוא רוצה. לא, אבל הם לא פוגעים באף אחד שהם לומדים. הם כן פוגעים. לא בחיים. מי שלא עובד, פוגע בי. גונב ממני. מי שלא משרת בצבא, הוא פסול מבחינה מוסרית. הוא לא מגן על העם היהודי. איזה יהודי לא מגן על העם היהודי? פרזית. רק פרזית. ולמה הוא לא מגן על העם היהודי? כי הוא לא רוצה שהבנים שלו יפגשו אנשים כמוני. כי הוא רוצה לשמור אותם פרימיטיביים ונחותים ומסורים לרבנים המושחתים שלהם. אבל איך אתה משווה בין קניבל לבין בן אדם שלא מתגייס? כי הוא הורס את הסטרוקטורה הבסיסית. לא, קניבל הורג בן אדם ואוכל אותו. לא, כן. והם הורגים אותי. תראה, אם הם יהיו... חייב להיות היררכיה בפשע. אם הם יהיו 30-40 אחוז מהאוכלוסייה, ישראל תראה כמו תימן, פרימיטיבית, נחותה, בלי מדע, בלי טכנולוגיה, בלי חירות, בלי דמוקרטיה. הם אנטי-דמוקרטים. הם יודעים להשתמש בדמוקרטיה. הם אנטי-דמוקרטים. כל מערכת הערכים שלי, כל מערכת הערכים הטובה של בני תרבות שדיברנו עליה, מאוימת על ידי מערכת הערכים הנחותה שלהם. אני חושב שהמערכת הערכים הזאת מחייבת אותך לשבת איתם בצורה... אני לא רוצה לשבת איתם, הם אויבים שלי. אני יושב עם מי שמקבל תנאי יסוד. אם אתה לא עובד, אני לא יושב איתך. אתה אויב שלי. אם אתה לא משרת בצהל, אתה אויב שלי. אתה אומר, זה הגבולות של הפלורליזם שנגענו בהם. כמו עם הקניבל. כמו עם הקניבל. לי זה נראה קיצוני מדי. כי זה נורא... אתה מבין למה? אוקיי. אז אתה טועה ואני צודק. בסדר גמור. אוקיי, כאילו מבחינתי יש כמה דברים פשוט שנשארו לי פתוחים. נעשה את זה בזמן שנשאר. שאני לא מבין, כאילו כמובן ברמה הגדולה של מה שדיברנו הרגע, איך מתמודדים עם, עם, עם הקרע בתוך העם שלנו, מבחינתי כל... רגע, רגע, קרע. זה אחד. פשוט, ובית, יש את העניין של מה עומדים לעשות עם עזה, לפי מה שאתה אמרת, אני לא רואה את הפתרון ברמה ה... נכון. זהו. אם אתה רוצה פתרון, תתעסק בתשבצים. הדבר היחידי בעולם שיש לו פתרון זה תשבצים. אבל מה עומד לקרות בפועל? מה עומד לקרות? פרקטיקה, אני מתכוון. אנחנו נמשיך להקות אותם, גם אחרי הפעולות העצימות, אחרי הדרגה הגבוהה של
פעילות צבאית, נרד ברמת האינטנסיביות של הפעולות, אנחנו נעשה פרמטר של לפחות קילומטר לאורך הגבול. כל מי שמתקרב יורים על מנת להרוג, כל פעם שהם יצליחו לבנות איזשהו כוח, ניכנס ונהרוג אותם. לא נחכה שהם יתעצמו, לא יהיה שקט יענה בשקט. בפועל זה מה שאתה חושב שיקרה? כן. באמת? כן. מעניין. וגם הנכדים שלך והנינים שלך ילחמו איתם, כי הם לא רוצים לתת לילדים שלהם עתיד יותר טוב. במובנים שלנו, העתיד הטוב של הילדים שלהם זה להרוג אותנו. זה מה שהם רוצים. והעתיד הטוב שלנו זה להמשיך להילחם עד ש... העתיד שלנו זה ליצור לעצמנו חיים טובים. ובמקביל להגן על עצמנו. כן. דרך אגב, תראה, גם לפשע אין פתרון. מה אתה עושה נגד אנסים ופדופילים וגנבים ורוצחים? א', לפעמים הם מצליחים. ב', אתה מקים כוח משטרה שיורה בהם. אז תגיד, מה, אני אחיה על החרב? כן, אתה חיה על החרב. כמו משטרה. כמו משטרה. כן. רק ברמה יותר גבוהה. אני מבין, כן. איך מגינה על עצמה מדינה אירופית מפני פוטין, מפני רוסיה? היא חיה על החרב האמריקאית. אבל לא מתים לה מדי שנה כמויות של אנשים. אתה יודע מה? מתים מדי שנה מכל מיני סיבות אחרות, בחברות אחרות, פרופורציה יותר גדולה מאשר אצלנו מטרור. כן, זה נכון. אז מה, אז אני, טוב, אז זה מה שעושים, איך בפועל מגיעים לשם? אני חושב שכרגע הממשלה לא תלך הביתה. אנחנו נמצאים שם כבר 100 שנה. כן. תראה, אם לפני 100 שנה היינו מדברים, היית אומר לי, טוב, זה ניחוש. אני אומר לך, תסתכל 100 שנה האחרונית. אי פעם הפסקנו להילחם? אתה מכיר זמן כזה? אני מכיר זמן שבו לא היה פעולה קרקעית בתוך עזה. אז מה? הפחות חיילים מתים. אז מה? קח לך את האימותים האחרים שהיו לנו פה. מתו חיילים. במלחמת העצמאות. מת 1% של האוכלוסייה. אתה יודע כמה זה היום? זה 60,000 איש. תאר לעצמך, היום את מדינת ישראל, 70,000 איש. היום את מדינת ישראל עם 70,000 הרוגים. זה מטורף, כן. אתה אומר, זה לא המקרה, תגיד תודה. אנחנו היינו פעם בסכנה קיומית. היום אנחנו לא בסכנה קיומית. אם אנחנו בסכנה קיומית בפני נשק גרעיני איראני, זה כמו שארצות הברית נמצאת בסכנה קיומית עם נשק גרעיני רוסי, וכולם נמצאים בסכנה קיומית. כן. פשוט התחושת ביטחון הישראלית התנפצה בשביל הסירים. היא לא התנפצה. ברחוב. לא, היא הושעתה. הושעתה, כן. תראה, שוב, מי אני שימנע מאנשים את התענוג להיות היסטריים? מי שרוצה להיות היסטרי, מדינה חופשית, לכל אחד יש זכות בסיסית להיות היסטרי. אני מנסה לראות דברים בפרספקטיבה. ובפרספקטיבה, אתה אומר, אנחנו במצב בסדר גמור. אנחנו במצב מאוד מאתגר, אסור לנו לעשות שגיאות גדולות, ובינתיים לא עשינו שגיאות גדולות. אתה יודע מה? גם אם לא הייתי יהודי וציוני ואין לי שום מרכיב לאומי או אידיאולוגי, המקום הכי טוב בעולם לחיות פה זה פה. אני חייתי 2 בארצות הברית כפרופסור אורח באוניברסיטת ג'ורג'טאון. שטיח אדום, מקיר לקיר. לא יכולתי לחכות לחזור. איך אתה מסביר את זה? למה? טוב לי פה. ואתה יודע, מה המדד הכי טוב שיש? אנחנו המדינה היחידה בעולם שבא לאישה חילונית, משכילה, במצב כלכלי טוב, רוצה 3 ילדים.
אתה מכיר מדד יותר טוב לאופטימיות? אני אומר, מדינה שבנויה סביב הילדים שלה. זאת המדינה היחידה בעולם שבנויה סביב הילדים שלה. לאירופים יש פחות ממחצית מספר הילדים, לא מדבר על חרדים, מדבר על אנשים הטובים. אתה מדבר ביחס אחוז לאוכלוסייה, כאילו. לא, אני מדבר על משפחה שרוצה שלושה ילדים, בניגוד למה שקורה בכל העולם המפותח. ואתה מסביר את זה כי טוב להורים? לדעתי, זה האינדיקציה העמוקה ביותר לאופטימיות. אבל ישראלי, בשביל להיות אופטימי, צריך להיות היסטרי. בסדר. אוקיי. יש לנו עייפות הזה. כן. אנחנו, אוי, היום עוד טוב, אבל מחר העולם יתמוטט. בסדר. כבר 100 שנה אומרים לי שהעולם יתמוטט. הוא לא. הוא רק נעשה יותר טוב. אז טוב, אז תודה רבה לדוקטור דן שפטן הנהדר שהתארח, היה מרתק, באמת. תודה. טוב, אז כן, נתראה בפעמים הבאות. תודה ש... אני רק לא יודע אם למישהו יהיה סבלנות לשמוע את זה עם הכל. זה כל מעצבן. בוא נגלה. מה? בוא נגלה, נראה מה... זה כל מעצבן. אני מאמין שנהיה בסדר.